אל תהיה חכם בעיניך. שלמה המלך אומר שאדם שהוא כסיל הוא יותר טוב ממישהו חכם בעיניו. מה אתה יודע, מה אתה לא יודע, אתה בדקת, אתה מבין בנושא הזה, אתה לא מבין בנושא הזה. לא, על פניו זה נראה טוב, על פניו הרבה דברים נראים טוב, אבל אתה לא לקחת את כל השיקולים, לא לקחת את כל השיקולים בעניין, לבדוק אותם באמת לעומק, מה כדאי ומה לא כדאי. ושלמה המלך אומר, הוא תשועה ברוב יועץ. כשאדם מתייעץ, יש לו תשועה. תמיד צד שלישי יראה את הדברים יותר טוב ממך. למה? א', אולי הוא יותר מנוסה בעניין, הוא מכיר, הוא שמע משהו, אם הוא לא מכיר אני אשאל עוד מישהו. רוב יועץ, לא אמר יועץ אחד, ברוב יועץ. עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, אני אקבל עוד חוות דעת. פתאום נבנה לי פאזל שלפני זה לא הבנתי כלום. ב', הם רואים יותר טוב ממך, אתה יודע למה? תמיד מי שנמצא מחוץ לתמונה רואה יותר טוב. אני תמיד נותן לזה דוגמה הכי יפה בעולם. תראו שניים משחקים דמקה, שש בש, שחמט. שימו לב, שתיהם אלופים. יושב בצד אחד, לא יודע מה החיים שלו, איך משחקים, יודע קצת. ופתאום הוא עושה, אז הוא עושה לו, עד גלה. מה עד גלה? והוא לא יודע לשחק כמוך. לא כמוך ולא כמו חבר שלך. למה אתה מפחד ממנו? מישהי בתוך המשחק, יש מצב שהוא לא רואה מהלך שמישהי מבחוץ רואה אותו. אתם יודעים למה? כי מישהי בתוך העניין הוא נעול. הוא לא מספיק פתוח כדי לראות כמו זה שבחוץ, שהוא לא נוגע בעניין. יותר קל לו לראות. מישהי ניטרלי תמיד רואה יותר טוב. האדם בפנים יש לו גם מנעול וגם יותר מזה. בעסקאות ובחירת אישה ובכולי. יש גם קטע של סנבור. שמה שנקרא, על כל פשעים תכסה אהבה. נדלקת על העניין, אתה משוחד, אתה כבר לא רואה מה לא, אתה רואה רק מה כן. אתה לא שם לב למה לא. וזה נורא מהיום.